עוסקת בזה, ותקופה די ארוכה חדלתי מאז שהתחלתי להיות חולנית. ושבאתי לכאן, שאמרו לי בכלל שיש כאן את החוג הזה, מה זה נתן לי עוד חצי מטר, ירדתי אותו כי אני כבר פחות מוכשרת, אבל זה יחזור אליי. זה יחזור, אני לא יודעת, פתאום דברים נעלמו לי, כי לחצים נפשיים פתאום נוספו, אבל לאט לאט הם גם יורדים. ואני חושבת שזה מקום, אני אמרתי, מיכל, היא הרי כותבת תוכן וכל מיני עיתונים, אמרתי, אולי אני, בארצות הברית, אולי אני אגיד לה שמשם היא תכתוב לארץ. נכון? נכון. כן, כן. ומה זו העבודה הזאת שעשית? העבודה הזאת, זאת אומרת, ברווז, חצי תרנגול. זה משהו נורא קל כזה שידעתי שזה ילך לי. התחלתי אבל להשתמש עם הרבה דבק. כל מיני דברים טכניים גם לא נכונים, אבל אני חוזרת לזה. כל הכבוד, מהמם. כן, כל הכבוד למקום הזה שבכלל חשב על חוג שכזה. דיברנו על זה קודם, יש בזה משהו מהרוגע, מהשמחה ומהמחשבה. אני לפעמים חושבת, מה יהיה הדבר הבא ואיך, ואני רואה איזה חרוזים שנפרמו ממשהו, איך אני משלבת אותם, זה נותן, זה נותן. לא לחשוב על אלברט איינשטיין, אבל זה נותן.